רבה שלך, אחלה של הופעה, תאמין לי, גדול, גדול, אתה תן בדיחה, תן בדיחה, נו. פעם אחרת. לא, תן בדיחה, נו. תודה רבה. תן בדיחה, נו. איזה קטע, רגע, אני מכיר אותך, אתה זוכר אותי? איך קוראים לך? דורון. בואי, אתה למדת קראטה אצל גלי סקורניק, לא? לא. לא למדת קראטה אצל דניס? לא. אתה בטוח? כן. לא למדת קראטה אצל טלוק שמואלי? לא. סל תיגע בי, נודניק. ספר בדיחה, משהו, ספר משהו. What's your name, baby? Tell me what's your name, baby. איך קוראים לך? ינון. איך? ינון. ינון, שם של אקזמה. איך קוראים לך? צפדינה. איך? צפדינה. מה, אתם פריחה? מה קורה איתכם? מה זה צפדין? מאיפה רואה את השם הזה? מה זה השם הזה? צפדין זה השם שלך? מה זה אומר? אמא שלי אוהבת צדפים. אמא שלך אוהבת צדפים? ואבא אלמוגי? איך קוראים לך? אילת! מה זה השם הזה? ואתה חבר שלה? איזה כיף לך, אתה יכול לרדת לאילת כל לילה. חג שמח, מותק. מה, אפשר להגיד בחג שמח? אוהבים אותך. חג שמח, מותק. חג שמח. כל חג שלנו מסמל איזה בריחה ממש, נכון? פורים, הפרסים רצו להשמיד אותנו, חנוכה, היוונים, בפסח יצאנו מעבדות לחירות, ותראו מה נהיינו, 12 שבטים, צרי עין, שלא יכולים לפרגן אחד לשני, ואפשר להבין אותנו. הרי בסך הכל עם שכל הזמן חוטף מכות, בסוף נהיה צר עין, אחד כלפי השני, לא יעזור. אנחנו גם אתם צרי עין, מחשבה של קהל ישראלי שרואה אולם מלא, מה שעובר לכם בראש, כמה הוא מרוויח היום, המעניין. קשה לנו לפרגן, ואפשר להבין, כי יש לנו אויב, שזה הפלישתים של פעם. זה לא בדיוק הפלישתים, זה הפלסטינאים. אנחנו, לעומתנו, משחקים אותם הערבים. ישראלי בדיכאון ישר רץ לפסיכולוג, מתחיל לבכות לו. לא יודע, נורא קשה לי בזמן האחרון בעבודה, יש לי מחשבות של התאבדות. לא, אסור לחשוב ככה, אתה חייב להתחבר לעצמך. אתה קולט פלסטינאי, הולך לפסיכולוג. לא יודע, בזמן האחרון קשה לי בעבודה, יש לי מחשבות של התאבדות. על איזה קניון חשבת? חבר'ה, אנחנו לא ניתן לשבור אותנו, אנחנו שרדנו 3,000 שנה, ואנחנו נמשיך לשרוד, בייבי! יאללה, כפיים! חבר'ה, המיתון הגיע גם לעזה, יש מיידי אבנים פרסים. אללהו אכבר! אללהו אכבר! מצב לא נעים ברחובות, אפילו חיות נהיו פה מחושלות, חתולים למשל. זוכרים פעם חתול היית עושה לו קישטה, איך הוא היה בורח? היום בגלל המצב אתה עושה לו קישטה! אתמול היה פיגוע, מה? אתה רואה, יש חתולים נרקומנים. אתה רואה מיצי ביטון באלנבי. ראית פעם חתול נרקומן, אתה רואה אותו על הברזלים, מיהו! מיהו! אתה עושה לו קישטה, 200 גרם ואני הולך. בכלל אין כמו היציאות של המסטולים. פעם אחת אני הולך באלנבי, אני רואה איזה מסטול בא אליי, תגיד לי כמה שימנים כחולים יש לי על המצח, אני עושה לו 3, עוד 2 עמודים אני בבית. אין מי שיסחוב את ההמונים, אתה חי בחרדה, כל הזמן מציאות של חדשות, נכון? ויש לנו במדינה שלנו באמת את המנגינה הכי נעימה שיכולה להיות בעולם לחדשות, נכון? נעימה בעזה, שוב אתה עוד פיגועים בכל רבי הארץ, המצב הולך ומתדרדר, יריות בגילו, קטיר בצפון, תהיו בלחץ, תהיו בפניקה, המצב מתדרדר, אנשים חוזרים בבלגן, עדיין לא יכולים ללכת יותר, די! כל מקום שאתה הולך, המבזק הזה רודף אחריך, אתה הולך לסופר, אתה הולך לחוף הים, אתה הולך לנס ציונה. כל מקום, אין להם חיים לגדי סוכניק. אתה יודע, אני נוסע באוטו, אני שומע מוזיקה, דמומנה, wake up. מה גדי סוכניק שומע שהוא נוסע באוטו? או נגיד הוא עושה ג'וגינג, אתה קולט אותו עם ווקמן על הראש, ככה לראש. אנשים כולם משתנים בגלל המצב הביטחוני, אפילו להקות שינו שירים בגלל המצב הביטחוני, אפילו טיפקס שינו שיר. אנשים מפחדים אפילו לרקוד בחתונות. פעם היית רוקד בחתונה, את יודעת איך זה ייגמר. היום מהפחד אנשים רוקדים בחתונה ככה. אתה קולט כמה אתה חי באבסורד, כי אנחנו בתוך זה בסך הכל, רק שאתה נוסע לחול, שפתאום משהו נורא מוזר בקניונים, לא בודקים אותך, פתאום זה נראה לך נורא מוזר, אתה הולך ולא,
לא בודקים, זה כזה מין קסם כזה שלא בודקים אותך. כי פה בארץ הבדיקות לפעמים קצת מוגזמות. במיוחד שמדובר באיזה מין מאבטח, באמת סשה כזה, אבל לפעמים הוא חושד בך יותר מדי. סלח לי, אדוני! צ'יק צ'ק? לפתוח תיק, גברת. מה? DVD? לפתוח תיק, בבקשה. יש את המאבטח החשדן. יש את הפחדן. יש את המאבטח החרמן. ויש את הצוללן. בבקשה, אדוני. מה קרה? זה להוציא החוצה. מה להוציא? להוציא החוצה. אדוני, אני בהיריון, חודש שביעי, זה אפשר להוציא. מצפצף, מה לא, להוציא? היא לא יכנס. מה זה? זה אוטו של הילד. זה לא יכול להיכנס. למה? לפתוח בגאז'. לפתוח בגאז'. לפתוח בגאז', אדוני. הבעיה שנוצרה היא שמרוב המחסור במאבטחים, אנשים התחילו לגנוב מאבטחים אחד מהשני. תפתח בגאז'! תפתח בגאז'! תפתח בגאז'! מה זה צריך להיות? קולנה, תזמין משטרה. תזמין משטרה. תירגע. אל תגיד לי תירגע. תירגע, כמה הרווחת שם? 20 שקל לשעה. אצלי תקבל 30. תפתח תיק, גברת. יש את הרוסי החסר אונים, זה שהולך ברחוב, ותמיד הוא כאילו איבד את הרחוב. הם גם בדרך כלל לא כל כך בקיאים בצו האופנה העכשווי. אז אתה רואה איזה רוסי בן 60 מגיע לך, סלח לי, אדוני! חשבתם מקודם שאני מכוער, אחי, מה העניינים, נשמה? אתה זוכר אותי? הייתי נהג בירוחם, שירתנו ביחד. בירוחם, נשמה, היינו ביחד, שירתנו. אתה לא זוכר אותי? הייתי נהג בירוחם. This is the valley of Yerucham. For years, different life forms have developed in this remarkable valley. Poisonous snakes, deadly spiders, giant turtles, the splendid iguana. But the most amazing creature of all is the Israeli ocelot, and also the most dangerous. The Israeli ocelot likes to spend most of his time in the mangal position with his stomach exposed. This particular ocelot belongs to the installator tribe, identified by the exposed behind. This is the baby ass. For many, many years, his father tries to teach him specific movements, and the child attempts to imitate him. Unquestionably, the father is a major inspiration for the child. But the evolution of the child is very slow. As time passes, he gets bigger and bigger until he blossoms into the archetypal ass, the super mega biton. This is the evolution of the Asawat. Here is the religious Asawat. He worships his god all day and all night. This particular one believes in the god of BMV. He truly believes in him. Here we see the anthropologist. His mission is to discover why the installator Asawat exposes his behind. He also seeks the meaning of the symbols, the Hai, the Tzomeach, and the Domem, his brain. In order to find out more about the Asawat, he must bring him closer, and he goes about this in a most fascinating way. He tempts them with the shishlik from the mangal. Slowly but surely, he approaches them, but cautiously, as the sight of food could cause them to lose control. They are thrilled by the food. It is, for them, one of life's most meaningful and pleasurable experiences. This is the Freicha. The Asawat would like to mate with her, but sometimes he prefers the Tzfonit from the Shenkin tribe. She will try to escape, but she will never quite make it. Despite his weight, he can move very fast. He dedicates his life to conquering her heart, primarily in order to tell his friends, La Chevra, how she was. The anthropologist takes advantage of this and tries to tempt them with the crying music. The music they best love.
They like to cry and think about their miserable life, the unemployment and the injustice of society. But sometimes the influence of the music can result in violence. The anthropologist fails to understand their sudden aggression. They surround his vehicle. But revenge will come quickly. He will hunt one of them. But even when he is dead, they seem to be very happy. A strange custom. But now they're off to settle a debt with someone who they hate and despise. He is known by the name Naor Zion. A famous stand-up comedian, he used to laugh at the Asawat. The Asawats would like to kill him. Will they succeed? Will they make him regret everything that he has done? Soon, my friends, we will know. Soon, my friends, we will.